חזרנו אולפן שישי, שבת שלום לאפרת לחטר. ערב טוב, דני. מה היינו רוצים לומר לאנשים שאנחנו אוהבים ואוהבים פחות אחרי מותנו? דני, מה היינו נותנים כדי לקבל עכשיו מסר מאדם אהוב שנפטר? כנראה הרבה מאוד. איזה מכתב עם מילים מחזקות, וידאו עם ברכה, הקלטה של קול שאנחנו מתגעגעים לשמוע. ואיך הדבר הזה עובד? אז למורן צור היה רעיון בדיוק איך לעשות את זה. דרך כספות וירטואליות, שבהם אפשר להכין מסרים לאנשים שאנחנו אוהבים. הם יקבלו אותם אחרי שנמות. למורן הייתה את הסיבה הכי נכונה בעולם להתחיל בזה כשאשתו חלתה. אבל השאלה היא, האם העולם גם מוכן לזה? אז הנה הכתבה, תחקיר עומרי קרונלנד. אוריקי, היום אתה עולה לכיתה א', איזו התרגשות. זהו, אין יותר גן, אין גננת, אין צהרון, אתה בבית הספר. בבית הספר תלמד המון דברים ותכיר חברים חדשים, מורה חדשה, וללמוד חשבון ושפות ועוד. אני בטוחה שיהיה לך מעניין. הילה עושה כרגע משהו שלרובנו קשה בכלל לדמיין. היא מתמודדת עם גידול סרטני בראש, וכותבת מכתב שהבן שלה אורי יקבל כשיעלה לכיתה א'. אתה תלמד איך להסתדר עם הרבה ילדים בכיתה. איך לבטא את עצמך ליד 30 ומשהו ילדים ולהישאר מנומס. אני מקווה שיהיה לך כיף ושתלמד המון דברים. אוהבת, אמא. הסיפור הזה מתחיל בשנת 2006, כשהילה ומורן רצו למסד את הקשר ביניהם. כמו לפני כל צעד חשוב בחיים, מורן הרגיש צורך להתייעץ עם אביו. אבל אבא שלו נפטר כמה שנים קודם לכן. אמרתי, אילו רק יכולתי לשאול את אבא על חתונה, ובכלל אני יודע שהוא לא יכול להיות שם, אבל הבנתי, פתאום זה גרם לי להבין כמה דברים עוד לא הספקנו. זה לא מעניין אותך כשאתה בן 25, כאילו לשאול על חתונה, כי לא הייתי בראש הזה, ואתה לא חושב על ההיבט של ילדים, כי אתה בטח עוד לא שם, והמון דברים שפשוט לא הספקתי לשאול אותו, ומאוד הייתי רוצה. העצה חסרה. כבר אז מורן הרגיש שהוא עלה על סטארט-אפ, אבל זה היה רגע לפני עידן הסמארטפונים והרשתות החברתיות, לפני שהזיכרונות שלנו היו שמורים בענן, והמכשול הטכנולוגי נראה לו בינתיים בלתי אוויר. זה מה שעשית פה, זה מצוין. כל בעצם ריכוז. אז הוא המשיך בקריירה שלו בשוק ההון, והתקדם עד לתפקיד מנכ"ל בבית ההשקעות מיטב דש. אורי, בנו הבכור, נולד, והחיים נראו יפים. אוריקי, זה בערך שלוש. אתה יכול לבקש משאלה, והיא בטוח תתגשם. עד לאותו יום לפני 3.5 שנים, היום בו הכל השתנה. מורן טס לסקי, ואז זה קרה לי תוך כדי נהיגה. זאת אומרת שלא הרגשתי את רגל ימין ולא את יד ימין, ופשוט לא יכולתי לעשות שום דבר. וזה היה נורא מלחיץ. אמרתי, אוקיי, כאילו פשוט נתתי לרכבים לנסוע מאחוריי. לא היה, למזלי זה לא היה באיזה רמזור, משהו שהייתי צריכה לעצור, ואז זה כאילו חזרתי לעצמי ואמרתי, אוקיי, אני הולכת לבית חולים. בערב עשיתי MRI, והוא אמר לי שב-MRI יצא שיש לי גידול גלויובלסטומה. זה גידול קטלני שצריך באמת להוציא אותו, לא הבנתי עוד מה זה אומר, גם לא, אז הכל היה לי כזה כמו משהו בראש של מה זה אומר, אני לא יודעת, לא סיפרנו עוד למורן, סיפרנו רק אחרי זה. 3 ימים בתוך החופשה אני מקבל טלפון שהופך לך את העולם. שהילה אושפזה בית חולים. הרסתי לו את כל החופשה. אמרתי, תקשיב מותק, אני בבית חולים, יש לי כנראה סרטן, ואנחנו צריכים לעשות ניתוח. ומאותו רגע אתה פשוט מתיישב שתול בכיסא, אתה מדמיין רק את הנורא מכל, אין שום סיטואציה, אתה מרגיש כל כך אבוד, אתה רחוק ואתה כל כך מנותק וכל כך לא שם, ואתה מבין שכאילו, אתה מבין באותה שנייה שכל החיים השתנו. הילה עברה ניתוח בו לא הצליחו להסיר את כל הגידול.
בחודשים הבאים הם מתמודדים עם הטיפולים הקשים. הילה לא הייתה שם, בהרבה מובנים, כאילו היא התנתקה, היא כאילו נתנה לי את המפתחות של החיים שלה, כאילו זה אצלך עכשיו, אני לא חלק מהעניין הזה, והיא פשוט הייתה עושה מה שאומרים לה, אני הייתי צריך לתת לה את הכדורים 3 פעמים ביום, היא לא אין לה מושג מה היא לוקחת, איך דברים הולכים, כל הדברים, וזה קשה מאוד. אבל מעבר להכל, גם ברמה האישית שלי, זה השפיע עליי בצורה מאוד משמעותית, וגרם לי להיזכר, באותו סטארט-אפ שמעולם לא עזב אותי, אז קשה להגיד להיזכר, אבל להגיד די, החיים הם כאן ועכשיו, היה פה איזשהו סימן שאני צריך לעשות את זה. עכשיו, כשיש לו את הסיבה הכי נכונה להגשים את אותו רעיון מלפני 9 שנים, מורן מחליט לצאת לדרך עצמאית. הוא הולך לבוס שלו ומודיע לו שהוא עוזב. האינסטינקט הראשון שלי היה, עכשיו אתה הולך להיות סטארט-אפיסט, במצב כזה זה כאילו ממש לא הזמן, וסטארט-אפ זה משהו שהוא שואב המון אנרגיות, זה לא איזו חברה מסודרת, תפקיד 9 to 5, שאת באה לעבוד בבוקר והולכת אחר הצהריים ומוציאה את הילד מהגן. אז קצת הופתעתי. מצד שני, ראיתי שיש לו איזה פאשן כזה שבוער בו הנושא, אז כנראה אי אפשר יהיה לעצור אותו. הוא אמר, וואו, החיים הם קצרים. החיים פשוט קצרים, אני חייב לעשות את זה. וידעתי שהוא רוצה את זה, וידעתי שכבר הגיע הזמן שהוא יעשה עוד דברים, וכן, אני דחפתי אותו קדימה. בתמיכתה של הילה, מורן מחליט לאמר על כל הקופה ומקים את Safe Beyond, מיזם אינטרנטי שמאחסן בכספות וירטואליות את המסרים שנרצה להעביר אחרי המוות. מכניס את השם משתמש, שהוא תמיד האימייל שלך, ואת הסיסמה, ונכנס לתוך המערכת. אני יכול להוסיף כרגע כספת נוספת לבן משפחה נוסף. Hey, princess. I know you've probably been dreaming about this day for pretty much your entire life, and if you want to know the truth, I have too. ביום מותו של אדם, היורש יקבל בעצם מאיתנו מייל שמודיע על הירושה הדיגיטלית של כספת, אם לצורך העניין 10 items שכרגע יושבים לו בכספת, אותם 10 פריטים, הוא יוכל לראות מה צפוי לשחרר אותם, האם זה פונקציה של תאריך, האם זה פונקציה של מיקום, או אם זה אירוע עתידי. I wish I could be there so badly for you, Julia. You have no idea. But I'm so proud of you. By now you've met the man of your dreams, and you're going to ride off into the sunset and live happily ever after. מה, ריקי, כיף פה? אני בדיה. אתה מניע קרוקודילים? מה קורה מותק? לא רע פה. לא רע פה בכלל. אז נגיד, את כותבת משהו לאורי לחתונה שלו, ואז ביום החתונה שלו, אם חס וחלילה לא תהי, הוא פתאום מקבל, זה משהו שהוא מאוד מערער אותך. למה? כי זה קשה. הוא לא מערער אותך, דווקא הוא מחזק אותך, כי מה שכתבתי הוא משהו יפה מאוד. והוא מתייחס גם אליו וגם לבת זוגתו, ואני חושבת שזה משהו דווקא מאוד מאוד מקסים. הוא יכול להציג את זה, הוא יכול לשמור את זה אצלו, או להראות לילדים שלו, זאת אומרת, משהו יחליט, אבל זה משהו שהוא מאוד משמעותי בעיניו, לדעתי, יהיה. היית רוצה שלאורך החיים לקבל מסרים כאלה מאמא שלך? חבל על הזמן, ברור. אני הייתי מתה לקבל כאלה מסרים מאמא שלי אמא של הילה התאבדה כשהילה הייתה רק בת 9, ולא עובר יום בו היא לא חושבת על כל הדברים שהייתה רוצה לשמוע ממנה. שהיא תכתוב לי מכתב, מה קרה, למה זה קרה, למה היא עשתה את מה שהיא עשתה. שיהיה לי משהו ממנה. פשוט משהו שהיא תפנה אליי ותגיד לי, הילה, ככה וככה וככה קרה. ואין לך כלום לא, אין לי כלום. לכל בן אדם בחיים יש רגעים שקצת עצוב לנו, ואנחנו קצת חושבים מה יהיה ואיך יהיה, עד מתי אנחנו נשאר פה, מתי נלך, איך, לאן. אני הרבה
בת 41, ואני חושבת שהחיים שלי היו מלאים, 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 מלאים בכל מיני דברים. אני בטוחה גם שעל כל אחד בעולם שלנו אפשר לכתוב ספר, ואולי יום אחד אני אעשה את זה. אולי, אולי לא. אנה הגיעה לארץ בשנת 1994 והמשיכה להתקדם בקריירת המחול שלה עד שהיא נכנסה להיריון. נולד לי בן, מתוק. איך קוראים לה? קוראים לו יאלי. שהוא היה בן 4 חודשים, התגלה אצלי סרטן שד. מה עכשיו המצב שלך נכון להיום? ממשיכים להילחם. יום יום. אבל לכל מקרה שלא יבוא, אחרי שפגשה את הילה צור בטיול של עמותת עזר מציון, היא החליטה לפתוח כספת עם מסרים ליאלי ליום שאחרי. הייתי רוצה קצת לגדל אותו קצת יותר, וכמה שיותר, ולא אומרת לשום מקום, ואני אלחם עד הרגע האחרון. מצד שני, אני גם חושבת שיש הרבה דברים שהייתי רוצה להגיד לילד, והוא עדיין לא מוכן לשמוע את זה, כי הוא עדיין ילד קטן. ואני חושבת שזה מאוד נכון גם לעשות את זה. אני חושבת גם אפשר להשאיר תזכורות ממש מגניבות כאלה, של איזה יום בחוץ להצטלם ביחד, ולשלוח כמו תזכורת על איזה יום מדהים שעברנו ביחד. Just a perfect day. Drink sangria. And then later. זה נראה לך המסלול הכי מגניב, אה? הבעיה היחידה שלך ככה, אתה יודע מה היא? שאתה מאוד איטי. כשהידרדר המצב של הילה, היא באה אליי יום אחד, אחרי הכימותרפיה והקרנות, אמרה לי, תקשיב, אני רוצה שתבטיח לי שאתה מתחתן מחדש, ושאתה דואג לאמא לאורי, שתהיה שם לגדל אותו. ואני אמרתי לה, תלכי מפה. אני לא רוצה לעשות את השיחה הזאת כרגע. זו שיחה שאני לא מעוניין להשתתף בה, זה לא נראה לי רלוונטי. אמרתי, תקשיב, אני רוצה שאתה תקשיב לי. והיה לי מאוד קשה, ולא רציתי כל כך לקיים את השיחה הזאת. וזה רק חיזק עוד יותר בדיוק את מה שאנחנו עושים בסייף ביונד. כי אני אומר, יש לה את הזכות לרצות לקיים את השיחה הזאת, ואם היא גם תרצה שאני אקשיב, אז היא תתזמן את השיחה הזאת לשנתיים אחרי שהיא לא פה. אוללה, אמא נוסעת איתך. אתה מסיע אותה? אני יודעת שאני כרגע חיה, ואמרתי, כאילו אין לי סרטן, אבל לכי תדעי, מה יקרה. ואני כן רוצה לתת לאורי איזושהי ככה ברכה לחתונה, וברכה, אם זה לא יהיה בר מצווה, אז לבר מצווה, ואם הוא יריב עם מורן, אז מה עושים? וכל מיני דברים שיכולים אולי לעזור לו בעתיד. לעזור לו וגם להזכיר לו אותי, כי הרבה פעמים שוכחים. עכשיו נאמר שבת שלום לשי גל בתל